ושלום חברים, כאן אנחנו היום נשחק בבלופ. סליחה על הפרעה, זה אחותי, אח שלי צועק ככה אחותי כי הוא רוצה לאכול את הזה. ואנחנו היום נשחק בבלופס. היום אני אראה לכם איך עושים שחקן. והנה, קודם אני אראה לכם איך נשים. לא, אמרתי שזה לא. קודם אתם רושמים. מה זה? בלופס. בלופ. בלופ. ויש לכם פה דפים, אבל אתם לוחצים רק על זה. לא, תראה. מה? קונטרול. מה זה? C. תראה. קונטרול V. אני יודע. מה זה? והיום אנחנו נראה לכם. הנה, אתם לוחצים על הרשמה, יש פה התחברות. אתם צריכים שחקן בשביל שזה. וגם אני אראה לכם, אני אתן לכם שחקנים. אתה לחצת על הרשמה, לא התחברות. הנה נאור גיא תתחלקו ביחד, בסדר, הוספתי קצת שיהיה גם לנאור. הנה, אתם עושים שם. אני ארצה, מלך. אני חכים. מה? סליחה על הפרעה, אנחנו כבר חוזרים. וחזרנו. עכשיו עשיתי את מלך המשחקים. אני אעשה סיסמה. עשיתי את הסיסמה, אני רוצה לגלות אותו לאף אחד. הנה רגע. ועכשיו אני צריך את האימייל. הנה אימייל. הסיסמה לא זוהתה. היא חייבת להכיל עכשיו. סבבה? אני מלך המשחקים 1, 2, 3, 4, 7. אוי! הנה, עכשיו אני אעשה את הסיסמה. אני אתן לכם כמה אנשים. עידו, אני נדיב, לא ידעת? מה זה? רגע, התחברות. בואו נראה. לא, אני הולך לזה. לא, אני הולך לזה, לא לבלוק. לזה, תזכיר לי איך קוראים לזה? אגריו מובי. אנחנו משחקים. רגע, עכשיו אני אעשה את הקוד שלי. הסיסמה שלי. אוי, נו, מה זה? טוב, אני אתן לכם כמה שחקנים. עכשיו הם יופיעו. גיא, נחלק את עכשיו הם יופיעו פה ופה. עכשיו הם יופיעו פה ופה. עוד מעט. הנה, הם מופיעים. אתם רואים? יופי. ואני אראה לכם גם מאוחדים. רגע, אני אתחבר וגם עוד משחקים שקשורים לבלוק. 1, 2. סליחה שאמרתי את זה בקול רם. לא, בינתיים כמה צפיות יש לך? עכשיו אני מעלה. לא, לסרטונים הקודמים. לא זוכר. הוא קיבל רק 2 לייקים. סאבים ולייקים. בערוץ אחד קיבלתי איזה 5 סאבים. וואי, איזה גרוע אתה. כאילו שאת יותר טובה ממני. אני לא עושה את זה. הנה, מלחמת הבירות. הנה, בוא נשחק בדיסקו. סיימתם את ה... רגע, נצפן. זה נקודות גדולות ש... תראו לי כמה אני יכול להתפצל. וואי! חזיר אותי. ואני יכול לרוץ. XD. סונק XD. הנה.
יו, שיט, כמעט אכלתי את טקסט די. יש. תודה. יש. גנים בווירוס. אני במלך ראשונה כבר. טוב, גם כנס אותה. במלך מיינקראפט. שיט. מקווה שנהניתם. גם במלך המיינקראפט. לייק, סאב. לא, תודה במלך שצפיתם, המיינקראפט. ויאללה ביי.